שלום, היום אני אראה לכם קרבות בייבליידים. בדרך כלל, הבייבליידים האלה, הבייבלייד הזה, זה, וזה, בקיצור, כל השבעה האלה, שכאן, כל השבעה האלה, אני אראה לכם אחרי מעכבר, כל זה, וזה. אמא שלי הזמינה לי אותם, הם יגיעו בעוד איזה 15 עד 34 ימים ככה. אז עכשיו אני הולך להראות לכם קרבות בייבליידים. חכו רגע, אני רק אסדר את הטלפון החדש שלי. אני אשים אותו ככה. בינתיים אתם לא יכולים לראות את הקרב, אבל שנייה אחת אתם לא תראו את הקרב, אבל אני אסדר את זה ואחרי זה אתם תוכלו לראות את הקרב. אני אסדר את הטלפון אחרי שאני שוגע את הבייבלייד, אוקיי? זה קרב של בייבלייד עם ברזל של נחש נגד בייבלייד עם ברזל של שור מעידן המתכת. אני לא בטוח אם הבייבליידים ברזל של נחש מעידן המתכת. וואו, טוב, רגע, פשוט בייבלייד אחד היה חסר לו משהו, את השפיץ. הנה, אני אשגר אותם ואחרי זה אני אראה את הקרב. תסתכלו על הקרב. וואו, הכחול עם הברזל של שור. וואו, שור ניצח את נחש. נפלא. ועכשיו אני אראה לכם קרב של בייבלייד עם הברזל של ליאון נגד שור. אוקיי? גלגל אותה. אני יודעת שאני אסדר את זה. גלגל. הנה תראו. שור כבר הפסיד, אתם רואים? במהירות הוא הפסיד. אבל בגלל שלא ראיתם אני אראה לכם שוב פעם את הקרב הזה. זה ליאון. עם הברזל של ליאון. וזה עם הברזל של נחש. וזה עם הברזל של שור. וזה הבייבלייד הכי גדול שלי. מי בשירותים? לא יודע. זה הבייבלייד הכי גדול שלי עם ברזל של סג'יטריו מעידן המתכת. סליחה, פשוט סבתא שלי שאלה אם היא בשירותים. מקיצור. אני אראה לכם עכשיו קרב עם הברזל של ליאון שוב פעם נגד הברזל של שור, כמו שאמרתי. ליאון זה, עכשיו שור זה. הנה, תסתכלו. אני בטוח ששור יפסיד. מה? כן, הוא הפסיד. עכשיו אני אראה לכם קרב עם הברזל של ליאון נגד הברזל של סג'יטריו הגדול. אני אראה לכם את זה. נראה לי שסג'יטריו הגדול ינצח. טוב, אז עכשיו אני אראה לכם קרב אחד אחרון בין הברזל של נחש לבין הברזל של ליאון. אוקיי? זה יהיה הקרב האחרון שלנו היום. נחש. תראו את הקרב. סליחה. ויואו! נחש ניצח את ליאון. אם נחש הפסיד לשור ושור הפסיד לליאון, אז איך זה ייתכן? פשוט לא אמיתי. טוב. כשהבייבליידים האלה שלי יגיעו, אני אעשה לכם עוד סרטון. ובינתיים אני אעשה לכם עוד כמה סרטונים ליוטיוב. אז בקיצור, תדעו רק שכדאי לכם להזמין את הבייבליידים האלה מעלי אקספרס.
זה 7 בייבלידים שאתם בוחרים מכאן. ואתם בוחרים אותם, ובייבלידים ממש טובים. תראו גם את כל מה שאתם מקבלים, אני אראה לכם גם את כל מה שאתם מקבלים עם בייבלידים האלה. חכו, הנה. אתם תראו. רגע. אני אראה לכם את ההתחלה. הנה. חכו, זאת עדיין לא ההתחלה. הנה, זה כאן. זה. הנה, כאן מראים לכם את כל הבייבלידים האלה. חכו. הנה. ואלה 4 השפיצים האלה. אלה חלקי חילוף שאתם מקבלים, כאילו, להחליף לבייבלידים. אוקיי. עם כל בייבליד אתם מקבלים כזה דף. הנה, אלה כל המשגרים שאתם מקבלים. שני אלה. דרך אגב, המשגר הזה הוא משגר לסחרור הפוך. לאלדרגו, לקרבק, השאול, ולעוד איזה בייבליד האמצעי. ועוד גם לבייבליד, אני אראה לכם. גם לבייבליד זה. האמצעי הזה כאן, אוקיי? טוב, אז זהו. אני אראה לכם עוד סרטונים בקרוב. ביי ביי.